ילדים חמודים, שלום לכם. טוב שאני רואה אתכם. היום חיכיתי לכם. קיבלתי מתנה, קופסה גדולה. אני רוצה להראות לכם מה יש בפנים בתוך הקופסה. טוב, הסתכלו יפה, מוכנים, יושבים. מה יש בקופסה? מה זה יכול להיות? מיד נפתח, אולי דובון. תראו, אני פותח את הקופסה. זאת הפתעה, עוד קופסה. מה יש בפנים? מה קוביות? כדור? לא, עוד קופסה. מהר, אני כבר רוצה לדעת מה זה. אוטו, סביבון, או מי יודע מה. כן, עוד מעט נראה. קופסה, קופסה קטנה, נחמדה, כן. אבל מה יכול להיות בתוכה? דג מפלסטיק? חיפושית של צמר? זאת כבר לא הפתעה. עוד קופסה. מעניין. זה עושה טיק-טק, טיק-טק, טיק-טק. זה ודאי שעון מעורר בדיוק מה שאני רוצה. קופסה. רגע, אני כבר פותח. נחשו מה זה. כן, נכון. זאת עוד קופסה. כן. אתם יודעים, בקופסה כל כך קטנה יש בטח אבן יקרה. כן, אני פותח. בדיוק. זאת הייתה נשיקה. וכאן במכסה כתוב, נשיקה בשבילך. איזו מתנה. להתראות ילדים.